יוצאים לדרך. יוצאים לדרך, ערב טוב לצופות ולצופים, ערב טוב לך בועז. מה הדליק אותך הבוקר? כן, אראל, מה זה הדליק אותי? הדליק אותי, אני כבר דלוק כל הסופה, שסרטון שראיתי, שים לב, מרמאללה, חיילי צהל שם שפועלים, כדי לשמור בסופו של דבר על אזרחי ישראל, נכנסים לשם, ובפועל חוטפים אבנים, בקבוקי תבערה, רפסודות, אתה יודע, משטחים, משטחי עץ, ומה הצהל הגדול עושה כרגיל כמו תמיד? בורח, נמלט, עוזב, לא עושה שום דבר. וזה תמיד מביא אותך להבין איך בסופו של דבר, איך בסופו של דבר הערבים לא חוששים לזרוק אבנים על כלי רכב. יש לנו את הסרטון? בוא נראה אותו. בוא נראה. פשוט מטורף הדבר הזה, וצהל לא מגיב, לא מגיב. כשאתה מבקש תגובות, אנחנו כבר הפסקנו לבקש את התגובות מצהל, פעילות, יוצאים, לא להדליק את השטח, השטח הזה דלוק באופן קבוע, ואם פעם אחת נגיב כמו שצריך, לא נראה יותר תמונות כאלה. וזה מה שהרתיח אותי. אגב, תמיד אחרי סיפור כזה הם דואגים לעלות קריקטורה ברשתות החברתיות, שמראה איך הם עוצרים את חיילי צהל הערבים, וזה סיפור שחוזר על עצמו כל הזמן. כן, מעצבן מאוד לראות את הדברים האלה, את המראות עליו. אתה נראה לי דווקא רגוע, לא עצבני. אני בן אדם רגוע באופן טבעי, אני כאילו... תלווה לי קצת. ארבע ווליום לפני השידור. אני רוצה להתייחס לציוץ היום של פרקליטות המדינה, ציוץ רשמי. פרקליטות המדינה הציצה כתבה בזמן ישראל של אבנר אופשטיין, וכך נאמר בציוץ. בחודשים האחרונים התנהל קמפיין אישי בלתי פוסק נגד התובעת הראשית במשפטו של נתניהו, עורכי דין, פעילים חברתיים ברשתות החברתיות, עיתונאים ובנו של ראש הממשלה, מפיצים מידע כוזב, מטרילים את משרד המשפטים בתלונות שווא, מנפחים זוטות ובעיקר מטרידים ללא ערף את בני בן ארי ומשפחתה. עכשיו, הכתבה הזאת היא פח, ואבנר אופשטיין סרב לבוא להתראיין עליה. הוא גם לא לקח תגובות מהעיתונאים שחשפו, בין היתר בועז, כנרת בראשי, עורך הדין כנרת בראשי, וגם אנוכי. עכשיו, כל החומרים האלה קיימים, זה לא בגדר קונספירציה. עובדתית. עובדה אחת אנחנו יודעים, היה פיצול, היה רמייה, היה מצג שווא לכאורה, היה מכרז שאסור היה לגברת ולבן זוגה להשתתף בו, אבל פרקליטות המדינה עושה מעשה באמת, באמת, מבאיש ממש. מה זאת אומרת? מה אתם לוקחים כתבה ואתם מתעלמים מהשאלות? אתם מתעלמים כשאנחנו מפנים אליכם שאילתות ענייניות, לא קשורות, לא בבן של גברת בן ארי, ולא בעבלה, אלא פשוט על הדברים שלעצמם, ואתם עונים תשובות מתחמקות או תשובות מתגרות. בושה וחרפה, ורק מעיד. התחושה שלהם שהם מעל הכל. אין מי ששומר על השומרים. אין מי ששומר על השומרים, להם מותר לבצע עבירות, והם לא משלמים מחיר. אני לא אתפלא, מישהו מהפרקליטות, אולי היה מעורב כאן בכתיבת החומר הזה, לך תדע, זה יותר מדי. צריך לזכור שגם ליד בן ארי הודתה שהיא ביצעה עבירה. כן. ברף הנמוך. בכל מקרה, כן. אנחנו נפרק את הכתבה הזאת, אבן על אבן, מילה על מילה, משפט על משפט, ונוכיח, קבל עם ועדה. הכל, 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 הכל. במסמכים, כמה מדובר בחרטה, חרטה. חרטה, חרטה, אבל הערב יש לנו כאן תוכנית, חבל על הזמן. בואו תראו מה מצפה לנו. הערב בסיפור המרכזי, חשיפה, אחרי הטלגראס, מכירת סמים קשים, כולל קוקאין באפליקציה טלגרם. תיעוד בלעדי, שוטרים נמלטים ממפגיני שמאל שתקפו אותם בבלפור. מדוע היועמ"ש מנדלבליט לא מגיש כתב אישום נגד מיכאל בן ארי? כל הפרטים מיד. וגם, כך פועלים אנרכיסטים נגד חיילי צה"ל, ועל הדרך מכניסים כסף לכיסם הפרטי. אריק אשרמן יהיה איתנו באולפן. ושוב, ערב טוב לצופות ולצופים, ערב טוב בועז. ערב טוב, אראל. עוד מעט נהיה עם עורך דין מיכאל דבורין על הטירוף, על הטירוף, טירוף. על ההדלפה שהופיע היום בגלובס, לפי היועמ"ש, היועץ המשפטי לממשלה, מר אביחיים, דוקטור אביחיים מנדלבליט, אינו מתכוון להגיש כתבי אישום בתאגידים בתיקי האלפים, אבל קודם, בואו נתחיל עם ההתחלה, נתחיל עם השטח, עם השטח. תראה מי יושב איתנו פה באולפן. ערב טוב. מותיקסטר, שלום למרדכי. שלום, שלום.
אתמול הפגנה לציון 25 שנה לרצחו של ראש הממשלה המנוח זכרונו לברכה יצחק רבין. כמדי שבוע אנשים התאספו בבלפור, אבל אתמול העבירו את המסיבה הקבועה מתל אביב לבלפור. אפשר לומר שרוב הערב היה רגוע, אבל בסוף הערב אנשים פשוט יצאו, ניסו לצעוד ברחבי ירושלים, התעמתו עם כוחות המשטרה בכמה מוקדים, המשטרה שמה מחסומים, והם הצליחו לפרוץ את המחסומים הללו, ובאחד הנקודות, הנה אנחנו יכולים גם לראות, באחד הנקודות ברחוב יפו, כן. כוח בילוש. תכף נכנס לזה, אבל קודם כל, כן. תן לי תיאור של אתמול. היה תחושה אתמול שהגיעו פחות מפגינים לירושלים. זה לא היו, זה אותן כמויות כמו שהיו בשבועות הקודמים? בוא נאמר שזה פחות או יותר אותם כמויות. אבל זה לא הכמויות שמדברים עליהן. בדיוק. בכלי תקשורת שונים. כמה אנחנו מדברים שונים. בערך, בערכת משטרה, כמה היו אתמול בהפגנה בירושלים? המשטרה לא נותנת ערכות רשמיות, אבל אני יכול לומר לך שמדובר באלפים בודדים. אז אני יכול להגיד לך שבשבוע שעבר, מתוך הדיווחי המשטרה הפנימיים שאני מקבל, היו 3,000 איש. איזה בערך המספרים. שמצחיק זה שהם תמיד מחלקים שם צמידים, והם... טוענים שהכמות שנשארת היא, כן. כמות באמת... מחלקים 10 לכל אחד. מחלקים 10 לכל אחד, ויש איזה אחד שהראה לי במו ידה. לכאורה, כן. לא לכאורה, אני אומר לך בוודאות, אני ראיתי, יש כמה אנשים שמחלקים, הם לא שואלים אותך, לקחת את הצמיד, לא לקחת את הצמיד, אני בעצמי ניגשו אליי כמה אנשים וניסו לתת לי צמיד. זה לא, המספרים שם ממש מופרים. אבל כן, אוקיי, אבל בחוץ המעשה. אתמול המשטרה בעצם מבין שהמפגינים עוברים לאזור חוב יפו, לאזור לחסום את הרכבת הקלה. הם חסמו את הרכבת אחרי שהם התעמתו עם השוטרים בכמה מקומות. השוטרים ניסו, ממש, הם עשו משחקי חתול ואחבר, רצו לפה, רצו לשם, דחפו את השוטרים בכוח, דילגו על הגדרות. באחד הנקודות, כשהם חסמו את הרכבת הקלה, כוח משטרה סמוי, עצר מישהו, ואז ממש התקהלו עליו אנשים, בואו נראה. ותשמע, בתחושה שלי, זה היה... בואו, אנחנו רוצים לראות את ה-VTR. אתם יכולים להעלות את ה-VTR, בבקשה? את הסרטון. זה כאן בישראל? זה קורה דבר הזה? כאן בישראל, אני חייב לומר, הם רדפו אחרי השוטרים עד לתחנת המשטרה, אתם לא תאמינו. לרגעים היה נראה שהולך להיות שם לינץ', ואני לא מגזים. אני אישית חשתי בסכנה ממשית. כן, ראינו כבר שוטר אחד שהותקף והלך לניתוח. שוטר אחד, היה שם פשוט מפחיד. כן, רק צריך לומר במשפט אחד, לפני פחות משעה קלה בירושלים, עוד פעם תוקפים, הפעם פקחים. אבל כשהמשטרה לא מטפלת בתקיפות של עצמה... אתה לא מתפלא שגם יגיעו לפקחים. יש דין אחד ליופיטר ודין אחד לאחרים. תודה רבה למוטי קסטל, ואנחנו ממרים לנושא הבא. בעיתון גלוב מתפרסם הערב שהיועץ המשפטי לממשלה מתכוון שלא להעמיד לדין את התאגידים בתיקי האלפים. תכף נבין למה בכלל צריך להעמיד אותם לדין, אבל קודם כל נאמר שלום לעורך דין מיכאל דבורין, הפרקליט שהגיש באמת את הפנייה ליועץ המשפטי לממשלה בדרישה להעמיד לדין את התאגידים. כן. סך הכל יש הנחיה של פרקליט המדינה, דרך אגב שי ניצן, כלומר, לא איזה פקליט קודם, שאולי שכחו, שאומרת שכשיש איזשהו חשד לעבירה מהסוג הזה, ששחיתות כלכלית וכולי, אתה לא רק מעמיד לדין את האורגנים, את המנהלים של החברות שביצעו את העבירה, אלא אתה מעמיד לדין גם את החברות עצמם. עכשיו, יש איזה הרבה טעמים, והם גם מבוססים בפסיקה של בית המשפט העליון. למשל, שהמנהלים יכולים להתחלף, אבל התאגיד ימשיך, ואיזה תאגידים גדולים, עם התאגיד עצמה. התאגיד ירוויח, קח את ידיעות אחרונות. הרי חוק ישראל היום לא נועד לעזור רק לכסף של נוני, אלא לכל בעלי המניות של ידיעות אחרונות. ודאי, נוני מוזס, כשהוא הולך ומציע את מה שמציע, עזוב שאנחנו לא חושבים שזה פלילי וכו'. כן. אבל זה הם חושבים. נכון. זה מה שחשוב, שליאת בן ארי ומנדלבליט חושבים שזה פלילי. אז אם אתם חושבים שזה פלילי, נוני מוזס לא הציע בעצמו לכתוב את הטורים בעד נתניהו או לתת לו סיקור, אלא ידיעות אחרונות. כל המערך הזה היה אמור להתגייס
בהוראה של נוני מוזס, האורגן המנהל, כדי להגשים את ההצעת שוחד הזאת. אני אתן לך עוד דוגמה. הרי כשציפי ליבני מביאה חוות דעת לישיבת הממשלה, היא מביאה חוות דעת של רואי החשבון של ידיעות אחרונות. לא רואי החשבון של נוני מוזס. כלומר, מדובר בהחלטה, ההחלטה של הכנסת, חוק של הכנסת, היה אמור לסייע לידיעות אחרונות במאות מיליוני שקלים, לכאורה. אכן כן. עכשיו שים לב, ולכן גם נוני מוזס פעל בשם ידיעות אחרונות, וזו הדוקטרינה. כן? תאגיד לא יודע להציע שוחד, הוא לא יודע, הוא עושה את זה באמצעות אנשים פרטיים, מנהלים, בעלי שליטה וכו' וכו'. עכשיו, למה זה מפריע? כי קח את ידיעות אחרונות, שלמרות שהמול שלו עומד לדין, הוא שחקן. אתה רואה כל יום כותרות, אתה רואה את האנשים שמזיזים את העסק הזה מאחורה, וידיעות אחרונות היה אמור לעמוד מאחורי ספסל הנאשמים, ואז איך הוא היה מתנהל? אולי היה מדיר את עצמו בכלל מעיסוק. כן, אני כבר לא מדבר על כנסות, תכף מדבר על בזק, המנה העיקרית, כן, אני מזכיר לכם. אבל בידיעות אחרונות גם לא התחלפה הנהלה. נוני מוזס ממשיך להיות המוציא והמביא, שום דבר לא השתנה, למה לא להעמיד אותם לדין? ובוא נשמע רגע מה שעכשיו יוצא מראש הממשלה בעניין הזה, מקורבי ראש הממשלה, על ההחלטה הזאת שלו להעמיד לדין. אומרים כך, ההחלטה של היועמ"ש שלא להעמיד לדין את ידיעות אחרונות ובזק, שלפי הטענות קיבלו הטבות בסכומי עתק, מוכיחה שאין שום בסיס להאשמה אבסורדית של ראש הממשלה נתניהו בשוחד. עוד אבסורד, כך מראש הממשלה. זאת אולי הטענה המעניינת ביותר, אולי גם הסיבה שזה חשוב, לכאורה הדבר הטכני הזה, אתה יכול להגיד, מה אני מתאגיד? אגב, קיבלנו בכלל הודעה? לא קיבלנו שום הודעה. זאת אומרת, הכל פה זה הדלפה לתקשורת. גם ברורה מאיפה הדלפה, בוא, זה מגיע מלשכת מנדלבליט. זה לא הגיע ממך, כי אתה לא קיבלת הודעה. קודם כל, אם קראתם, זה לא הגיע ממני, כי אני לא קיבלתי החלטה, ואם אני נגיד רוצה לעתור על זה מחר לבית המשפט העליון, אין לי על מה לעתור, כי אין החלטה. זה קודם כל. אז בוא נדבר על בכלל סדרי עבודה של הארגון המוזר הזה שנקרא פרקליטות, אבל אם קוראים עוד יותר טוב, אז לא בטוח בכלל שזה הגיע מהלשכה של מנדלבליט, ויכול להיות שזה הגיע מלשכה אחרת בסביבה הזאת של מערכת אכיפת החוק, שאולי כן רצתה להעמיד לדין חלק מהתאגידים. אותנו זה לא מעניין בכל מקרה. עכשיו בוא נדבר על בזק, המנה העיקרית. כן. קח את כתב האישום ביד, הרי אני פניתי אחרי שכתב האישום כבר הוגש, או יותר נכון אחרי שכבר הייתה טיוטה מסכמת, נגיד ככה. והוא מלא בטענות על ההטבות שהעניק ראש הממשלה לבזק. מיליון וחצי שקלים. מיליארד שקל לבזק. מיליארד וחצי שקלים. מיליארד שמונה. לא הכל. חלק הלך לאלוביץ' כאילו בפרטי. כן. ניחה. אבל מיליארד לבזק כתוב. אתה כתבת, אתה יועץ המשפטי הממשלה, אתה כתבת את הכתב אישום הזה. עכשיו אני אומר, איפה המיליארד שקל של הציבור? איך אתה מתכוון להחזיר אותם חזרה? יכולת להחזיר אותם חזרה. מה אם לחלט? זה לא חלק יכולת לחלט. יכולת לבטל את ההטבות, זה לא דברים שלא אני היו. אני אתן לך דוגמה, עסקת יד 2, מופיעה סעיף באישום, שקשורה כמובן לעד התביעה, שהשאלה אם הוא עד ניקיון חיסיון, עד מדינה, נדבר על אילן ישוע. זו עסקה, אחת הגדולות בהיסטוריה של מדינת ישראל, של גוף כלכלי שמוכר לחברה גרמנית, שבזה הרבה כסף. אתה מצפה, אם אתם מעמידים לדין על שוחד, לא הייתם אמורים לחלט את הכסף? הרי בכל מקרה של עבריין הכי קטן, דבר ראשון, מה עושים? מחלטים את הכסף? זה לא הכסף, זה אחד מאמצעי הלחץ. אז זה דבר שהוא מאוד מציק, כי אתם אומרים מיליארד שקל, אתם מאדירים את זה, אתם מאדירים את כתב האישום באמצעות הסכומים האלה, אבל בסוף, ברגע האמת, אני רוצה את הכסף חזרה, אין. היינו יכולים לעשות לבנות בית חולים על שם תיק 4,000, ואין ולא יהיה כזה. אז עכשיו גם וואלה, אתה יודע, אתה מסתכל, אתה אומר וואלה איזה מין יצור שאלוביץ' תשמע, יש שם מנכ״ל. היא נמכרה עכשיו, השבוע היא נמכרה. יש מנכ״ל שהתגייס, אילן ישוע, התגייס בחדווה, בין היתר על אותה עסקה, קיבל מענק של למעלה מ-12 מיליון שקל, ולא החזיר אותו. כן. אין מדינה, לא אין מדינה, לא אין מדינה. 15 מיליון שקל. 15 עם המע"מ מוסף. עם המע"מ. אנחנו רוצים לצרף לשיחה את דוקטור רפי ביטון, מרצה למשפטים ממכללת ספיר. שלום אדוני. שלום אראל וברד. טוב, אתה שומע את הדברים, אמנם אין החלטה רשמית, אולם נראה שזו הכוונה של הפרקליטות, שלא להגיש כתבי אישום בעניין התאגידים. עמדתך בנושא. קודם כל מדובר כרגע רק בשלב הזה רק בהדלפה. אנחנו עדיין לא קיבלנו החלטה רשמית. אני באופן אישי רוצה לקוות שההדלפה הזו לא נכונה. מפני שאם היא נכונה, אז מדובר פה בעצם בשבירת מדיניות ורציונל ממש ארוך שנים במשפט הישראלי. במשפט הישראלי אין לנו כמעט תקדימים לפעולה שכזו. אפילו במקרה של הולילן, אותו משפט של ראש הממשלה לשעבר עומר, התאגידים למיטב זיכרוני עומדו לדין וגם הורשעו. עכשיו אנחנו צריכים לשאול את עצמנו למה אנחנו בכלל במשפט מעמידים לדין תאגידים. הרי אי אפשר לשלוח תאגיד לכלא, נניח שהוא יורשע, אז מה יקרה? אז למה אנחנו מעמידים לדין באמת תאגידים? מה הסיבה? אנחנו מעמידים לדין תאגידים משני סיבות עיקריות. קודם כל, אנחנו לא רוצים לתת לתאגידים תמריץ להעסיק מנהלים עבריינים.
אחרת בעצם, אם אנחנו לא נעמיד לדין תאגידים, אז יוצא פה מצב של שיטת מצליח שהיא מאוד מאוד משתלמת. נעסיק מנהל עבריין. אם הוא יצליח, הרווח יישאר אצלנו, ואם הוא ייקשל ויתפס, אז הוא ילך לכלא ורק הוא ישלם את זה. נכון לעכשיו, אם כתב האישום הוא אכן צודק, אז כתב האישום נגד נתניהו ואלוביץ' שזור באינסוף אמירות שלפיהן התאגידים הרוויחו מהפעולות השוחדיות. אם התאגידים הרוויחו מזה, אז השוחד נמצא עכשיו בכיסם של בעלי המניות. עמדתם לדין של התאגידים והטלה של כנס מאוד משמעותי שאפשר להטיל עליהם במשפט הישראלי, בעצם נועדה גם לא לתמרץ אותם להשיג מנהלים עבריינים, וגם להשיב חזרה את טובת הנאה שכביכול... יפה, אבל אם אתה בתיק תקדימי על שוחד, על ניסיון להטיית סיכור כשוחד, אז יכול להיות שיש פה גם עניין תקדימי, שאומרים, אלה שקיבלו כביכול, שבעצם זכו, שיחדו וזכו להטבות הללו, אנחנו לא מעמידים אותם לדין. כי לא מעניין אותנו הסיפור הכלכלי, מה שמעניין אותנו זה בן אדם. ולכן אנחנו יכולים לעשות אולי יכול להיות בכלל שאין ראיות, ולכן לא מעמידים אותם לדין. מה שמעניין... לא יכול להיות דבר כזה? לא יכול להיות. למה? שכל הראיות להעמיד את התאגיד לדין כבר קיימות, כבר מונחות, מפני שהחליטו להעמיד את המנהל ובעל השליטה. עכשיו, בוא נגיד אולי עוד מילה אחת, למה זה חשוב בכל זאת כל הדיון הזה, וזה לא איזה דיון בפקולטה המשפטית. תראה, נתניהו מתחילת הדרך טוען לאכיפה בררנית, והוא תמיד השווה את הדברים לפרשיות מקבילות. נניח 2000, חוק ישראל היום, 1000 עניינים של יאיר לפיד וכולי וכולי. פה, בתוך התיק, בתוך הפרשה עצמה, יש אכיפה בררנית. חלק מהנאשמים, למה בכלל להאשים אותם? מי צריך את המיליארד שקל האלה? כן? זה בכלל לא חשוב. כן. וחלק מהנאשמים, נלך איתם, יעקב עדין את ההר, זו טענה רצינית מאוד. שפרקליטי נתניהו יצטרכו לנצל אכיפה בררנית במילון, זה הדבר הזה. דוקטור רפי ביטון, משפט סיום שלך, אדוני. תראה, לפי הכתבה, הטעם של היועץ המשפטי לממשלה להחלטה המסתמנת הוא זמן, מפני שאם עכשיו נתחיל תהליך של שימוע לתאגידים, אז כביכול זה ייקח כמה זמן וידחה את המשפט. א', אני מתקשה להבין את הטעם הזה, מפני שהוא היה ידוע לאורך כל הדרך. זאת אומרת, עד עכשיו לא הבנתי למה התאגידים לא צורפו לתהליך. מלכתחילה. ונניח שזה נכון, והמשפט יתארך בכמה חודשים, האם זו סיבה למנוע מהציבור את היכולת, לפי כתב האישום, לקבל חזרה מאות מיליונים ואולי יותר מהתאגידים? זו נראית לי כמו החלטה שהיא גם לא יעילה וגם לא צודק. כן, רק נגיד שזו החלטה. תודה לך, דוקטור ביטון. כן, נגיד שזו רק החלטה ולא רק הדלפה, ואולי, כי אם ראינו את ראש הממשלה מתייחס לזה, מקורביו להחלטה, הוא כנראה קיבלו את ההודעה הזאת. בגץ על הדבר הזה? הגשתי בגץ הרי במאי, ובית המשפט העליון זרק אותי ואמר, אני לא סדרן עבודה. עכשיו צריך, על זה שבכלל לא נתנו לי תשובה. עכשיו, צריך להבין דבר נורא חמוד. אני בדצמבר כותב למנדלבליט, תחליט מהר, כי אתה אוטוטו כבר הסוסים בורחים מהערובה, וכולם מתמהמהים. בינואר אני מקבל את זה. הנה, בינואר מתחיל המשפט. והיום אני קורא אצל גרינצייג בגלובס, שאחד הנימוקים לא להעמיד לדין, זה חלוף הזמן מהמשפט, מתחילת המשפט. זה פשוט שהערובה, זה רק מראה. אין פה חיפוש אחר אמת, יש פה חיפוש אחר ראש. ואם אנחנו מדברים חיפוש אחר ראש, בוא נגיד שלום, תודה לך. עוד ראש. אתה יכול להישאר איתנו באולפן, כי יש פה עוד אירוע משפטי מעניין. שלום לדוקטור מיכאל בן-ארי. שלום אראל, שלום בועז, שלום לעורך דין דבורין, כן. כן, והסיפור פה בועז הוא מעניין. מר בן-ארי, דוקטור בן-ארי, נפסל על ידי בגץ בהמלצת היועץ המשפטי לממשלה. בטירוף של היועץ המשפטי לממשלה. כן, בטירוף, זה הטעם, אני מנסה להיות מאוד ענייני. שאפילו יגיש כתב אישום נגדו. רגע, בוא נסביר. באו והכריעו שבגלל אמירות קשות שהוא אמר, שהם... טוען היועמה שהן אמירות גזעניות והסתה לגזענות, הוא לא יכול להתמודד בכנסת, ובגץ קיבל את זה. הלך מר דוקטור בן-ארי ואמר, רגע, אם אני, נכון? אם אתם טוענים דבר כזה, תגישו נגדי כתבי אישום. זה מתחיל בזה שהתנועה הרפורמית, הם התלהבו מן העניין, והגישו עתירה, עשו את כל התהליכים מול היועץ המשפטי לממשלה, תגיש נגדו כתב אישום, הרי אמרת שהגיש נגדו כתב אישום. אמרת שאתה פותח לחקירה פלילית, השופטים המליצו להגיש כתב אישום. תגיש כתב אישום. אני הייתי משיב, אמרתי, אני מחכה לכתב אישום. כי בבית המשפט היה לינץ', לא היה משפט. מה שהיה בבגץ אצלי, לא נתנו לעורך דין שלי, שהוא שותף של דבורין, איציק, כבר לא נתנו לי לפתוח את הפה. לא היה שם דיני ראיות. כל מה שאתה אומר, אמירות קשות. איזה אמירות קשות? הם אמרו שאני אמרתי ערבים כלבים. אני לא מזלזל בערבים. מעולם לא אמרתי ערבים כלבים. זה לא משנה, זה לא משנה. אנחנו רוצים, כן. פנית ליועמ"ש בעניין הזה, נכון? קיבלת עכשיו תשובה. מה התשובה? שאם אתה יכולת לעשות פיגוע בדמוקרטיה, תוך יומיים החלטת, אחרי שוועדת הבחירות הכשירה אותי
בכל זאת באת לבית משפט עליון בטירוף כדי לפסול אותי. היה לך מסה קריטית, למה אתה לא מגיש כתב אישום? כדי לעמוד מולי בדיני ראיות. בוא נביא, תגיד לי מה זה גזענות, שאני אומר אין דו קיום איתם. זו גזענות, ממתי זו גזענות? אני אומר שאין נאמנות, מי אמר שזאת גזענות? מה ענו לך, מה ענו לך? עכשיו, הטענה שלו של מנדלבליט, בהתחלה זה היה, אני פותח בחקירה. ידענו שזה מה שהיה, הזמינו אותי לחקירה, 7 שעות חקירה, אני אגב הזמינו אותי, אמרתי, אני בא מיד, נותן לכם את כל הזמן שבעולם. באתי באמת ונחקרתי, במשך 7 שעות לקחו תפעות אצבעות, צילמו אותי בכל הכיוונים. איפה בארבע שלו, זה לא בלאב? לא, בימר שי, חקירה, פשעים לאומניים. אני הפושע הלאומני פה, אתה מבין? הוא זה שהכשיר את עופר כסיף, שאמר והסית לפגוע בחיילי צהל, לרצוח חיילי צהל, אותו הוא הכשיר. אני אמרתי, מעולם אין אמירה אחת שאני אומר לפגוע בזכויות של ערבים, או שאני פוגע בערבים. אין אמירה אחת כזאת. מיכאל, איפה אנחנו עומדים? איפה אנחנו עומדים? עכשיו אני ביקשתי, ועכשיו הוא אומר, רגע, זה בכלל לא אני, זה שייך לפרקליט המחוז, אחד. דבר שני, העתירה הזאת צריך לייתר אותה בכלל, וממתי נאשם או חשוד מבקש כתב אישום, אין כזה דבר. אז אני אומר, אני לא דומה לאף אחד אחר. אני לא דומה לאף אחד אחר, אתה כבר הרשעת אותי. עכשיו אני רוצה לנסות... את יומך בבית המשפט. אני הרשעת אותי בבגץ, בלי שיצטרך לעמוד בדיני ראיות. הוצא את הדברים מהקשר. עכשיו אני אומר, דינרד, בוא נביא ראייה, ראייה ונדון בה. הוא אשכרה צריך להוכיח את חפותו. כן, אבל זה מה שאומר שאני מצאת. זה ההזדמנות היחידה שלי. זה ההזדמנות להגיד לגברת חיות, את כתבת שאני אמרתי ערבים כלבים, איפה זה נאמר? איפה זה נאמר? או כל מיני דברים שמה להם... משפטית, מה הוא יכול לעשות? אני רוצה להגיד לכם, אני אסבר לכם... יש גם השלכות על הבחירות, אם אנחנו הולכים למה, שנייה, למערכת בחירות, למשל דבורית. הרי הוא בעצם כבר נפסד. הפסיקה עדיין עומדת. בדיוק, ועומד תלוי נגדו. כן יגישו כתב אישום, לא יגישו כתב אישום. זה אותו סיפור להשאיר בן אדם על האש. זה להשאיר כמו שמשאירים את דרעי, כמו שמשאירים את כולם על האש. זה מה שהוא כותב, הזכרה של הרב כהנא היא מדבקה הרב כהנא צדק. אם יהיה דיון בבית משפט עליון, אני אומר לכם, אני הולך עם מדבקה הרב כהנא צדק. הוא לא צדק? הוא לא צדק, אמר, אם לא יקבלו כהנא, יבוא ערפאת. לא קיבלו כהנא, בא ערפאת. אגב, זה לא שוב המשחק הזה. כן, זה גם לא העניין של החוק בעניין של האמירה הזאת. לא, אבל מה זה קשור? מה זה קשור? הם מביאים שם סרטון שאני אומר, הכובש הערבי בלוד, רואים הערבים צועקים. אני שואל את החוקר, תגיד לי, מה הם צועקים? הוא אומר לי, אני אבדוק. אמרתי לו, אתה לא יודע? אומר לי, לא, אמרתי, מה הם צועקים שם? דהן, ברה, ברה, יא דהן, איזה יהודי מזה, החוצה, החוצה, לא יודע, ערבית חופשית, הם צועקים בהמונים, אתם מכירים את הצעקות. אמרתי, לא יודע, אמרתי, הכובש הערבי בלוד, בזמן שהיה שם כמה מהומות, צרפו מכוניות של העירייה, דברים אחרים. אתה רוצה להשים אותי על זה, על גזענות? אבל מה שמדהים... המשחק הכי גדול, זה המשחק שלהם בחופש הביטוי. כי אתה יודע הרי שאם אתה, נניח, ואני הגשתי בעבר, תלונה נניח נגד אהוד ברק, שאמר על מנדלבליט עצמו, על מנדלבליט, אני הגנתי על כבודו של מנדלבליט, שהוא קונסליירי, שהוא יועץ משפחתי, שהוא כמעט הוא אמר שהוא מושחת, ממש. אמר דברים איומים על מנדלבליט. כן? אז זה חופש הביטוי, אז אף אחד לא שם לב לזה, זה לא אכפת לאף אחד. אבל כשרוצים להפעיל את כל הכוח, כשרוצים ללכת עם כל האנרגיות על הדבר הזה ולפסול בן אדם מבחירות דמוקרטיות... עשרות, אני אגיד לך, יש פה סיכום אחד של השני דיונים שהתחלנו פה היום בזה. אכיפה בררנית היא רשע. כי מה שיוצרת חוסר אמון מוחלט של ציבור גדול, הוא בא ואומר, יכול להיות שאני מסתייג מחלק מהדברים של דוקטור בן-ארי. אתה לא יודע מה אמרתי. לא קשור. מישהו יכול להגיד מה אמרתי. אבל זה שהבן אדם עומד תלוי לנצח בלימבו שלא משפט ולא באמת... על האש, נשאיר אותו על האש. זה בדיוק, לא, הוא כותב, הוא כותב בצורה כורשת. צחקו עלינו על ניסן קורן שאמרנו שהשאירו אותו על הגריל. בדיוק אותו דבר. במקביל הכשירו את יזבק והכשירו את חנין זועבי. להחזיק בגרון, ובדיוק מה שאני רוצה בבית משפט זה לברר מה זו גזענות. מה אתם מגדירים כגזענות? מה אתה מתכוון לעשות משפטית? אני מתכוון משפטית, לבוא קודם כל להראות שהם שיקרו. אני צריך לבדוק את היכולת המידה שלי לבגץ בעניין הזה. אני אקבל הוצאות. שעותר נגד החלטה לא להעמיד אותו לדעת. לא, אבל זה לא להעמיד אותו לדעת. זה לברר את האמת. לברר גם את האמת. אני שוקל להגיש בגץ, אני כנראה אגיש, אבל לי הם יתנו הוצאות. התנועה הרפורמית נותנים להם לעשות מה שהם רוצים. איך קוראים לו? שרגה? יכול לעשות מה שהוא רוצה, אבל לי הם יתנו הוצאות. אתה לא הלכת לשמאל, אתה רואה בן ארי, אם היית בשמאל ועוד תמיד אני אומר לעצמי, איזה אבל, אני יושב פה איתכם, הייתי יכול להיות עכשיו. היית עושה, אתה יודע, היית עושה. טוב, תודה רבה לדוקטור בן ארי, תודה רבה פה לעורך דין מיכאל דבורין. תודה רבה לכם. מה עכשיו? פרסומות, לא? אצלנו אין אכיפה בררנית, עוברים לפי הסדר. הפסקה קלה, מיד אנחנו חוזרים.
ושוב ערב טוב לכם, בועז, אתה זוכר שביום שני שעבר, אני סיפרתי סיפור מאוד מאוד מעניין, על טריה לארסן, ברק, פוליטיקאים בכירים, כן, עיתון נורווגי פרסם, שבמשך שנים, אחרי הרשעתו, ג'פרי אפסטיין תרם כספים לארגון שנקרא IPI, זה ארגון של האום, שעוסק בשלום, International Peace Institution, ארגון שהיושב ראש של האום, אגב, הוא משמש כנשיא כבוד שלו, טריה לארסן היה שם בכיר, ומסתבר שהוא קיבל גם הלוואה אישית מג'פרי אפסטיין, ואחר כך הוא הקים צוות, טריה לארסן, שייעץ לנשיא מונגוליה, בכל מה שקשור בדמוקרטיה ובשלום וביטחון, ובין החברים היה ראש ממשלת אוסטרליה לשעבר קווין רד, וגם ראש ממשלת ישראל לשעבר אהוד ברק, דרך חברה של אשתו נילי, ככה זה נמסר. השבוע מסתבר שהפרסום עורר עדים בעולם, וקווין רד, ראש ממשלת אוסטרליה לשעבר, הודיע שהוא שמע שאפסטיין תרם כספים ל-IPI, הוא הורה להחזיר את הכספים האלה, לתרום אותם למה שהוא קיבל, לתרום אותם לנפגעות תקיפה מינית. ואתמול הודיעו שטריה לארסן, בעקבות הפרסום הזה, התפטר בכלל מה-IPI, בגלל שזה הביך אותו. איך פדופיל נודע לשמצה, תורם כספים למדינאים בכירים. שלחנו שאילתה למר אהוד ברק, גיבור האולפנים. מה קורה איתך בפרשה? הרי אנחנו תמיד רואים אותו באולפנים. הוא מדבר על שחיתות, הוא מדבר על מוסר. אמרנו לו ככה, תראה, קווין רד מחזיר כספים. טריה לארסן, התפטר. מה אתה עושה? מה הוא הגיב לנו? הנה התגובה שלו. כך, ממשרדו של ברק נמסר, מר ברק לא היה מעולם ואיננו חבר היום ב-IPI, מצופה מערוץ 20 לחקור, מי דרש מפאקר לקנות את הווילה לידו בקסריה, מפרדריץ' לקנות את דירת אורף זל בירושלים, וממילצ'ן ואלוביץ' להביא מתנות לרעייתו, מי קיבל מתנות מארנו מימרן, ומיליונים ממליקובסקי, ומי דיווח דיווחי שקר למבקר המדינה, תתחילו לחקור פושעים. זה תמיד התחמקות, מר ברק. הוא תמיד, תמיד עונה לתגובות, אבל כן. שום דבר לא קשור למה שאתה קורא. אני רק אומר לעמיתי בתקשורת המיינסטרימית, כן? מתי תשאלו את השאלות על אחד האירועים באמת המבחילים בהיסטוריה של אותו פדופיל עם הקשרים לבחירי הפוליטיקה הישראלית? קשרים גם חברים וגם עסקיים. כן, גם חברים וגם עסקיים, ולא יעשו את זה. זה לא יקרה, לא יקרה. יהודה שרבני, אם תרצו, מצטרף אלינו, הלאה. ערב טוב, מה נשמע? בסדר גמור, אני רואה שהגעת רטוב, יורד גשם, זה נכון, גם זמן היורד, לברך על, על הגשם סוף סוף, זה מה שחשוב נכון. לנו גם בתקופה הזאת. ואיתנו גם הרב אריק אשרמן, יושב ראש תורת צדק, שלום. מנכ״ל, כן. מנכ״ל, מנכ״ל. תורת צדק, ועדת תגיב לתחקיר שעוסק בכם בין היתר, כן, יהודה. אז ככה, ארגון תורת צדק, קודם כל הייתי שמח אם הבן אדם הזה לא היה קורא לעצמו רב, מהמעשים שהוא עושה לחיילי צהל וליהודים. אנחנו בעצם חשפנו את ההתנהלות הכספית של ארגון תורת צדק עוד מזמן, וכרגע יצא גם הדוחות החדשים של שנת 2019. אני רוצה לומר לקהל, בשנת 2018 אריק אשרמן קיבל בין היתר מהקרן לישראל חדשה קרוב למיליון שקלים ב-2018. מה שהוא עשה עם הכסף? קיבל, קיבל הארגון של ארגון תורת צדק. לקח לביתו כ-47% משכר העמותה, מתוך המיליון שקלים האלה, ושכר ברוטו שמתבטא מהכסף הזה 339,000 שקלים. אני, מה שאני בא לומר פה, שהאנשים הללו שהולכים ומטרידים את לוחמי צהל במסווה כביכול של פעילי זכויות אדם וכו', עושים את כל הדברים האלה כי הם רוצים כסף לביתם, כי בסופו של דבר יש פה כסף, הרבה מאוד כסף, שזז בכל הסכסוך הזה, ואנשים כמו אשרמן ואירשפלד והחבורה שלו מנצלים את הסיטואציה אותי כדי לעשות פה כסף, ובין היתר לזרוע פה הסתה ואידיאולוגיה קיצונית נגד מדינת ישראל. בוא, אנחנו חייבים לשמוע את תגובתו של הרב אשרמן, אומר בעצם, אתם מרוויחים כסף גדול כדי להוציא... קודם כל אני אומר ככה, שבת, לך לך, מאוד משמעותי לי, כי לפני 5 שנים, באתי להגיד ברכת הגומל, אחרי מנחל, כמעט דקר אותי בסכין. וגם אם אני כאן בגובה הריות, אני שמח להיות כאן בחיים. לפני כמה חודשים, עד מישהו יצא עליי עם מרקוש, מישהו אחר זרק אבן. יש פיהודים של החבר'ה שלכם זורקים אבנים על חיילי צה"ל? בדיוק. על מה אתה מדבר? יש סרטונים שלכם זורקים אבנים על חיילי צה"ל? מה זה אל תצעק? הבן שלי חייל, הבן שלו, כולם חיילים. גם הבן שלו חייל, בועז. גם הבן שלו חייל. למה אתם זורקים אבנים על חיילי צה"ל? אני אענה אם אתה נותן לו יענות. בוא נאפשר לו להגיד. בדרך ארץ. עכשיו, אני אומר, העבודה שלי כרוך בסכנות. אני לא אומר שהיא... אתה מביא את עצמך לידי סכנה. אני אומר לכם גם... כן. שאני עם תואר מהרווארד,
והסמכה לרבנות. יש הרבה פעילי BDS עם תואר באהוד. אילו אני רציתי לעשות כסף, תאמינו לי, אני לא הייתי נוהג עם אוטו של 2010, אני הייתי יכול לעשות הרבה יותר כסף. הראל, אני רוצה להקריא לך מה הבדואים אומרים עליו. יהודה, אני מדבר. עכשיו, כפי שאנחנו דיווחנו כבר לרשם עמותות, כל הדיווחים שהם מופרכים. אתם, אני לא יודע... לפי חוק העמותות מותר לקחת עד 22% משכר העמותה. אל תגיד מופרכים, זה חוק מפורש. זה חוק מפורש. לא יודע אם זה בכוונה. זה חוק מפורש. או אתם לא מבינים את הכוונת הנקרא. אתה כנראה לא מבין את לשון החוק, כמו שהחברים שלך לא מבינים את לשון החוק. אני אומר לכם, גם אם כל אחד רוצה לראות מה המשכורת שלו... בוא נראה בינתיים סרטון, סרטון, בואו רגע. רגע, אבל בואו נראה רגע. אנחנו גם יכולים לראות. בואו נראה את הסרטון שלך, כן. בואו נראה. الجيش وهنا افضل من جاي واريك المجنونه صحيح صحيح الجيش احسن هم خونه صح والله هم خونه صح انت تعرف انهم منايك والله اذا في السنه ما بيسوي 10 مليون على ظهورنا ما بيسوي صح المنيك كل سنه سياره جديده صح وانا ماكل خره بدويم שמخنين אותך مشوقه אבל انا רוצה לשאול אותך ما דיברת רגע שאתה עם הסמכה לרבנות והכל בוא ניקח רגע את הצד הזה שבאמת שאלה עניינית כי זה חשוב אתה מהזרם הרפורמי נכון, עד כאן נכון, היית מנכ״ל רבנים לזכויות אדם. שם, רבנים אולת הדרך. אתה מגדיר את עצמך רב, כן. אני רוצה לשאול אותך. אתה נגד התבוללות, נגד נישואים של יהודים עם גויים? אני, כן. אתה נגד? זאת אומרת, אני עם כל מה שאני יכול לחנק אנשים, שיהודים להמשיך את, ה, את, ה, את, ה, את, ה, את המשימה של אלוקים נתן לנו, כעם יהודי, אני... וזה חלק מזה לדוף אחריך לצד? אתה מתנגד לנישואים, נישואי התבוללות בין יהודים לגויים. אני... כן או לא, מתנגד? אני לא שופט, אבל אני... לא, אני שואל אותך כרב, אתה מתנגד? מחנך ובעד שיהודים יחנו עם יהודים. עוד מעט יזרקו אותך מהתנועה הרפורמית, אתה יודע? לא, אני רוצה להבין משהו על ה... אתה יודע, אם כבר הזדמנו כאן, והעניינים הכספיים, כמובן, צריך לזה, הרשם העמותות החליט מה שהחליט, אבל באמת בתפיסה שלך, אתה, בראייה שלך, הרי התנועה הרפורמית במשך שנים התנגדה לקדושת מקום וכו', זה לא היה קיים בה. יש... אתה רואה בעצמך, אתה רואה את עצמך כציוני, כמי שתומך במדינה יהודית, במדינה יהודית, או שאתה תומך במדינת כל אזרחיה? אני אומר, קודם כל, אני אתן ציוני, אני חושב כמובן שאני אגדיר מה זה ציוני בכלל. במובן הפשוט, מדינה יהודית. הציונות שלי היא ככה. אני מאמין שבמולדת של עם יהודי, חייב שיהודים יכולים לחיות ולצמוח פיזית, תרבותית ורוחנית. הראל. זו האמונה שלי. עכשיו, אני גם... האם בסופו של דבר המשחק היא גם נניח לשיטתך? זה נגמר בשתי מדינות, נניח, לשני עמים, או שגם מדינת ישראל, אתה רואה אותה... אני משיב את זה לפוליטיקאים. לא מעניין אותי. מדינה אחת... מה השורה התחתונה? ומה אתה נאבק? לא. למה אתה נאבק? מה החלום? אני אגיד לך, אני נאבק למען יהודים שחיים בעוני, שצריכים לדיור ציבורי, מה זה קשור לזרוק רבנים? תקשיבו, בועז, אני אשמח, אל תיתן לרוח שלו. כן, יהודה. אל תיתן לפרצוף התמים שלו להטות אותך. מדובר באחד האנשים הכי מסוכנים בהתיישבות. אני נוחם נגד גזל. הנזקים שהוא גורם. לחיילי צהל במעשים שלו, ואני ממש ממש לא צוחק. הרדיפות שלו אחרי חיילי צהל, ההצקה שלו כלפי חיילות וחיילים, מדברים איתי. חיילים מדברים איתי. התלונות שלו כלפי מנהל האזרחי, מה שראית בסרטון זה לא סתם בדואים, זה בדואים שהוא רוכב על הגב שלהם. הוא הולך וכביכול מגן עליהם, כביכול הוא מנצל אותם. חיילי צהל מסכנים בשטח, באמת מסכנים. לך דבר עם חיילים שהוא מתעלל בהם, הוא עובר עם לייבים והוא מתעלל בהם. חושף לפנים שלהם, עוברים קללות ושיימינג ברשתות חברתיות. רגע, יהודה, רגע. אם לא חיילי צהל, אתה לא יושב פה באולפן, לא אתה, לא אני, לא הראל. שאחד מהילדים שלי, פעם גיליתי אחרי כמה חודשים, שלא סעת שיעורי בית. קודם כל התביישתי שלא ידעתי, וכעסתי מאוד על המורים, וכולם שידעו ולא סיפרו ולא עשו משהו עם זה. אם אנחנו באמת רוצים את הצבא הכי מוסרי בעולם, זה לא בא בזה, טוב, אנחנו נסמוך. זה רק אם אנחנו דואגים, ואוי לנו... וחלק מזה לצלם לחיילי צהל? לזרוק אבנים על חיילי צהל זה מוסרי? אתה צריך להתבייש בזה. אתה צריך להתבייש, יש סרטונים. אתה מעסיק את יונתן פולק? הוא מוגדר על ידי המשטרה כעבריין. הוא מעסיק את הירשפלד שהולך ועושה מהומות על לוחמי צהל. הוא הבוס של גיא הירשפלד. אנחנו דוגלים על אלימות,
ואף אחד מאיתנו לא זורק רק הלכת לנחם מחבל, רק הלכת לנחם משפחה של מחבל. נחום המחבלים, מה זה באמת? רק הלכת לנחם משפחה של מחבל, אל תשקר. מה הרעיון של לנחם מחבלים? אני אגיד, מחבלים אני אגיד. אני לא יודע, אין ספור פעמים שאני הייתי אצל פלסטינים שהרסו להם את הבית על רקע מינלי, לא ביטחוני. שעקרו להם עצים, שגנבו להם את זה. אתה מדבר על מחבלים, שאלה מחבלים. הילד שלי, בן 10, רוצה להיות מחבל שהוא גדול. אנחנו רוצים... הלכת גם ליהודים מהשומרון שהרסו להם את העצים? אני שואל. אנחנו... הלכת למשפחות של יהודים? אני שואל שאלה ברצינות. אני הלכתי לנחם משפחות... לא לנחם, הלכת למשפחות יהודים שהרסו להם את העצי זיתים בשומרון? אני שואל. אם היה להם זכות להיות שם... מה זה מה להם זכות? אתה קובע? אתה דיברת על פרשת לך לך עכשיו. לך לך מארצך ומולדך מבית אביך אל הארץ אשר אראך. או זו שאתה רב ומאמין, או שאתה מפרש איך שאתה רוצה. כשאני אמרתי ברכת הגומל, אני ביקשתי את העלייה של אבי בן לוט ואברהם. עכשיו... גמול אותנו מזה, גמול אותנו. די, די, די. אני לא יכול לשמוע מישהו שתוקף את חיילי צה"ל. לא יכול לתפוס את זה בכלל. מישהו שתוקף את חיילי צה"ל, כי אם לא חיילי צה"ל, לא הייתה יושב כאן היום. אתה רוצה לתרוען בעצמך? כן. עכשיו... כן, שיורדים שעושים את זה לך. תן לי להגיד לך משהו. אריק אשרמן... ראשי מלמד שרועי אברהם הוכיח תוכחה לרועי לוט, כי גזלו מלולים. ראשי. מי הסביר אותך לרבנות? ראשי הסביר אותך לרבנות. לא, לא, ראשי עכשיו. אשרמן, תן לי לומר לך. אשרמן, כמו שר הטבעות הדיון הזה נשמע לי. גם גזל גוי זה גזל גוי. חברים, תן לי רק להגיב על דבריו. תן לי רק להגיב על דבריו. אני אומר לך, אשרמן, שלפני 15 שנים, היה מתבייש במי שעומד עכשיו. אפילו בני ביתו מתביישים בו. המעשים שלו, הוא צריך, באמת, הוא צריך להתבייש. טוב, נשא אמריקאי, בוא נתקדם וכולי, ואני לא מסכים איתו. בסדר, נגמור את הרעיון הזה. תודה רבה לך, הרב אשרמן. אני אקרא לו הרב, בן אדם שרוצה זה, אני לא מתעסק, אני לא יודע מי יסמיך לו. מבייש את הרבנות. שנזכה לכולנו, לתייס את כל בן אדם, בת אדם. גם למחבלים אתה מסתכל. אבל אני מתעסק לחיילי צהל. אם אתה פוגע בחייל בן 18-19, זה לא לעניין. אתה רוצה את אבות נגד הגנרלים, נגד הפוליטיקאים, לא נגד החיילים. ערוץ הכנסת, מה אתה רודף אחרי חיילי צהל? שבסוף נפל זה ניסי אסימון. איזה? כי אני יושב, אני מדבר איתם בכבוד, והרבה פעמים בסוף הם לא מסכים עם כל דבר שלי, אבל הם מתאים לקבל אותי. תודה רבה לך שהגעת לאולפננו, ומעריכים את זה. תודה יהודה שרמני, תודה רבה גם לחיים תרצו. מהמבטא האמריקאי, בוא נעבור לאמריקה, מה אתה אומר? כן, יש לנו זה, וטל הנריך. כן, מה קורה שם? טל הנריך. עכשיו, טל הנריך, מה קורה שם באמריקה? אוטוטו בחירות. ערב טוב, בועז הראל מניו יורק הגשומה, משהו כאן עדיין סוף השבוע. למעלה מ-91 מיליון אמריקאים כבר הצביעו בהצבעה מוקדמת, זה מספר מדהים, וזה כבר עכשיו למעלה משני שליש מסך כל המצביעים שהצביעו בבחירות ב-2016. אם תיקחו את מדינת טקסס למשל, שם כבר עכשיו יש יותר מצביעים מסך כל המצביעים בבחירות הקודמות, ואנחנו עוד לא הגענו כאמור ליום הבחירות. כמובן שאחוז הצבעה גבוה זה דבר שדמוקרטים מאוד מקווים שישרו את ניצחון פוטנציאלי של ג'ו ביידן, אבל אי אפשר לדעת, כי הקורונה שינתה לנו את כללי המשחק ואת קצב המשחק. ראינו דפוסים של הרוב דמוקרטים, הם אלה שמצביעים מוקדם, ורפובליקנים ככה מחרסמים ומצמצמים את הפער ככל שמתקרבים ליום הבחירות, וגם צפוי שיותר מהם יצביעו ביום הבחירות עצמו. מסתכלים על הסקרים, אז ביידן בהחלט מוביל ברמה הלאומית, ממשיך לשמור על פער יציב משהו של 8%. במדינות המפתח הוא גם מוביל כמו מישיגן וויסקונסין לפי הסקרים האחרונים, אבל יש נקודת אור ממש מהיממה האחרונה על טראמפ. סקר שנחשב איכותי משהו, לא כזה שנוטה ימינה באופן מיוחד, מעניק לו הובלה משמעותית במדינת איואה. הוא יכול גם להתעודד מזה שהאחוזים שלו, אחוזי התמיכה עולים בקרב אוכלוסייה שחורה, וכמובן מההתלהבות שהקמפיין שלו מקבל בשטח עם ההצהרות המוניות. טראמפ פשוט קורע את השטח. אתמול הוא קיים 4 הצהרות בפנסילבניה, מדינה קריטית במיוחד לניצחון, וכמובן לא פספס שום הזדמנות לעקוץ את היריב. הנה. I watched Joe Biden speak yesterday. All he does is talk about COVID, COVID. He's got nothing else to say. COVID, COVID, COVID. We agree. We agree. It's serious that we've done an incredible job, and at some point they're going to recognize that. He also said he's running for the US Senate 2 or 3 times. He said, I'm a proud Democrat.
This is like 3-4 times. I'm a proud Democrat running for the U.S. Senate. I want you to... And we said, no, Joe, you're running for president. Oh, okay. Is this whole thing... I mean, can you believe that? This could only happen to me. And how are you doing? We're tied. We're tied. How the hell... How can I be tied? We're tied. טראמפ בימים האחרונים שעד יום הבחירות צפוי לקיים לא פחות מ-14 עצרות. הוא עוזב את הבית הלבן לפני 8 בבוקר, חוזר מאוחר אחרי חצות, ואני אומרת לא פחות כי אנחנו לא יודעים מה הוא מתכנן ליום הבחירות. יש איזושהי שמועה או השערה כאן באמריקה שהוא צפוי גם לקיים אירוע מסוים ביום הבחירות עצמו. בינתיים אנחנו רואים גם את ביידן יוצא לשטח. אתמול הוא קיים שתי עצרות בערים שונות במדינת מישיגן, יחד אגב עם הנשיא לשעבר ברק אובמה. אירוע דרייב-אין, כלומר שאנשים מגיעים יחד עם המכוניות שלהם. זה לא הצהרות המוניות כמו שאנחנו רואים בצד של טראמפ. ביידן כרגע מנסה לפנות לקהל שהוא בעצם פועלי צוברון כחול למשל, קהלים שהילרי קלינטון בעצם הופנתה כלפי הביקורת ב-2016, שאולי היא הזניחה מעט בישורת האחרונה של הקמפיין, וגם קהלים בעצם של אוכלוסיות שחורות. אז עד כמה יש פער בין הסקרים לבין המציאות שמשתקפת מהשטח, אנחנו נגלה בעוד כמה ימים. עד כאן בינתיים מניו יורק. טל היינריך, תודה רבה רבה רבה. ואיתנו על הקו מייקל אורן, שגריר ישראל בארצות הברית, סגן שר לשעבר. שלום אדוני. ערב טוב. תשמע, בוא ניקח את האופציה שנראה לי הפחות מלבבת מבחינת מדינת ישראל. בוא נניח שהסקרים צודקים, וביום יום רביעי, או זה לא יום רביעי, חמישי, שישי, שבת, ראשון, מסתבר שג'ו ביידן הוא נשיא ארצות הברית, הדמוקרטים חוזרים לשלטון. אוקיי, מה ישראל עושה? איך מתחילים לעבוד עם הדבר הזה? קודם כל, יש להגיד מזל טוב לג'ו ביידן, הוא מוכר לנו הרבה מאוד שנים, מאז ראשית שנות ה-70, הוא הכיר את גולדה, פעם ראשונה שביקר פה, אוהב את ישראל, הוא היה בין המועמדים היחידים במפלגת הדמוקרטית, שלא הביא הנכונות להפעיל לחץ על ישראל, ולקצץ לנו את הסיוע על מנת שנוותר לפלסטינים, דבר גדול, לא כל המועמדים הסכימו איתו, ומה לעשות, הוא פה ישראלי, אבל... יש חילוקי דעות, יש חילוקי דעות בשני נושאי ליבה. הנושא הפלסטיני, שביידן כמעט ובדי יזרק לפח את המתווה של טראמפ, עסקת המאה, יחזור לנושא של מתווה של קלינטון, של אובמה, שתי מדינות, מדינה פלסטינית, בסיס גבולות 77, בירתה בירושלים המזרחית, יפתח שוב את השגרירות הפלסטינית בוושינגטון, שנסגר על ידי טראמפ, יחדש את הסיוע לאונרה, למוסדות ונסחות בסוכניות פלסטיניות אחרים. גם הנושא האיראני, גם הנושא האיראני יראה אצלו אחרת? והנושא האיראני, הדבר הכי שנוי מחלוקת, גם הוא, גם ביידן וגם הסגנית שלו, הסנאטורית האריס, הביאה במהלך הקמפיין לא חד את מחויבותם להסכם הגרעיני איראן, מקווים להסתרף שוב להסכם, לצרף את ארצות הברית להסכם, להסיר את הסנקציות על איראן, וזה, רבותיי, זה נקשות חזיתית איתנו. לא, אבל דוקטור אורן, זה נותן אפשרות לברית הזו שנוצרה, הברית שיצא ראש הממשלה נתניהו עם המדינות הסינויות, זה לעבר, זה עשוי לחזק אותה, כי כל המדינות באזור זוכרות את ה... זוכות את אובמה לרעה מאוד, בין אם זה מצרים, סעודיה, מפרציות. יכול להיות שזה דווקא יחזק את הקשר בינינו לבינם, והתחלה של רומן אפילו סוער יותר. טוב, ברור שאנחנו נצטרך להתאחד עם מדינות אחרות באזור, במיוחד אם ארצות הברית מחדשת את ההסכם הגרעיני עם איראן. זה מאיים לא רק עלינו, גם על אולי בראש ראשונה מאיים על מדינות הערביות המתונות במפרץ. אבל חשוב מאוד לנו, ואני חוזר ומדגיש את זה, מה שלא עשינו ב-2015, בשעת חתימת ההסכם הגרעיני, לא פרסמנו אף פעם מה האינטרסים שלנו, מה הציפיות שלנו, איך הסכם, מה בחינתנו הוא הסכם טוב. ואנחנו הפעם, אסור לנו לשבת בשקט, לשבת בחיבוק ידיים, אנחנו חייבים לפרסם ולהכריז, הנה, זה האינטרסים שלנו, ואני בטוח שמדינות כמו בחריין, כמו האמירויות המיוחדות, הם יצטרפו לקריאה הזאת, לפרק למשל
את התשתית הגרעינית של איראן. יש לי שאלה, מעט לא אורתודוקסית, אפילו הייתי אומר, קצת חצופה. אולי אם הדמוקרטים יעלו לשלטון, זו הזדמנות של ישראל להיגמל קצת מהסיוע. נגמלנו בכהונה הראשונה של נתניהו מהסיוע האזרחי. אולי אנחנו צריכים להיגמל מהסיוע הצבאי, ולהבין שכמו שזה נראה עכשיו, גם ארצות הברית, דברים משתנים, אינטרסים משתנים, ואנחנו צריכים... אולי להתחיל, אתה יודע, כל טאקי. אנחנו צריכים להפנים שאנחנו נמצאים במציאות אחרת. ואני חייב להגיד לכם, לא משנה מי ינצח, אם זה טראמפ, אם זה ביידן, אנחנו נמצאים לפני מציאות שונה לחלוטין בעולם, ומה ששונה, מה שהתרגלנו במשך שנות דור ויותר. זאת אומרת, אמריקה מדינה חזקה, אמריקה מעוניינת, קודם כל במזרח תיכון מעוניינת באיזושהי מעורבות בעולם, יש לזה אחריות לשלמו של העולם, כבר לא. ומי שיכנס לבית לבן או כקדנציה ראשונה או קדנציה שנייה, תצטרך להתמודד עם משבר כלכלי נוראי, עם פילוגים פוליטיים וחברתיים עמוקים מאוד, ואפילו בסדר עדיפויות במישור הבינלאומי, מזרח תיכון ישראל יהיה מדורג מקום רביעי, חמישי, אחרי יחסי ישראל, ארצות הברית סין, אחרי יחסי... דוקטור מייקל אורן. רוסיה וכו'. כן, מאוד מודים לך על הדברים. דוקטור מייקל אורן. תודה רבה. ערב טוב. תודה רבה. רגע לפני הפסקה, רק נזכיר, אנחנו ביום שלישי שידורים לתוך הלילה. כן. ארצות הברית, הבחירות. אנחנו הולכים פה לסנג'ר, ואתה יודע מה? כן. אבל יהיה מגנים, יהיה פה ינון ושימון, ואתה, וכולנו, וכולנו, ונעקוב, ונתפלל, נתפלל. טוב, הפסקה קלה, ואנחנו מיד חוזרים. הסיפור המרכזי, חזרנו חברים, הרגילו אותנו, הלל ביטון רוזן מצטרף אלינו, ערב טוב, הרגילו אותנו לגראס, ברשת, בטלגראס, כל הסיפור של המשטרה, טיפלה, לא טיפלה, ומה עכשיו? עכשיו דבר חדש וחמור, אני היום באמת שעשינו את התחקיר הזה, באמת זה תיעוד בלעדי, סחר בסמים קשים כלפי קטינים. אנחנו לא דמיינו שגם בקלות של המחירה, זה יידרדר עד למצב שמוכרים סמים לקטינים. בואו נצפה בכתבה. זוכרים את טלגראס? הכירו את השלב הבא והמסוכן, הטלקוק. מה שהתחיל בסחר בסמים קלים, עליהם יש מחלוקת ציבורית רחבה, האם יש להתיר אותם במסגרת לגליזציה? כעת עולה למדרגה קיצונית, סמים קשים. אני לא בעד שאנשים ישנו קנאביס. תרגעו, אני גם לא נגד. זה פשוט לא עניינים, אתם מעשנים קנאביס או לא מעשנים קנאביס. זה עניינכם, זה הגוף שלכם, רק אתם מחליטים. כמוני, יש במדינה שלנו בסביבות מיליון איש שצורכים קנאביס. מיליון איש. מישהו שאל לגבי הרגולציה על ה... קנאביס! אז עכשיו, אם אתה בעד הצמח, אתה צריך להצביע, אתה יודע מה? נחל! אנחנו בעד אי-הפללה, אנחנו בעד הרחבת השימוש הרפואי, אנחנו בעד לגליזציה במודל ליברלי, אנחנו נאמץ את זה מיד שאנחנו חוזרים, לא לשכוח להסביר אותי המסיבה הראשונה. התופעה הרחבה, מאות אלפים נמצאים בקבוצות הסחר, הסכומים המתגלגלים אסטרונומיים והיקף התופעה מבהיל. כעת אנחנו חושפים בסיפור המרכזי שהיצע הסמים הקשים זמין גם לקטינים. הנה, כך התכתבות בטלגרם בין תחקירן הסיפור המרכזי שמזדהה כקטין בן 17 לבין סוחר הסמים. קטין, אני רוצה לקנות חומר חזק לגיל 17. משהו לחגוג טוב. יש לך מה להציע? סוחר, לא מוכר מתחת לגיל 18. קטין, טוב, תודה. סוחר, מה אתה מחפש? קטין, משהו חזק, לא ירוק. סוחר, אקסטוט, קטין, אני רוצה משהו חזק, קוקאין. סוחר, אוקיי, שלח סלפי, תעודת זהות ופייסבוק. קטין, לא הבנתי, אתה בסוף כן מוכר? סוחר, כן. מי שהיה אדיש בעבר לתופעת הסחר בסמים קלים ברשת, ספק אם יוכל להיות אדיש לתופעה ספק החדשה, מכירת סמים קשים לכל דורש, גם לקטינים, במהירות וללא פיקוח.
חמור, חמור. אוקיי, צריך לה, נדמה לי שמשטרת ישראל עשתה ערכה חקירה מתוקשרת מאוד, כולל עצרו כתב אישום. כולל הם יצרו את מייסד טלגראס, עמוס סילבר. עכשיו, דעתי בעניין לגליזציה של קנאביס ברורה, ואני תומך, אני חושב שזה אני אישה... מתנגד לחלוטין. בסדר, בסדר גמור. גם ראש הממשלה תומך, כמו שראית. בעיה שלו? יפה, אני חושב ש... אולי אבל... בגלל זה, אני, המצב נראה ככה. לא, המצב לא נראה ככה, אני אגיד לך מה. יש בעיה שהמשטרה נמצאת בערך 4,000 שנות אור אחר ההתקדמות הטכנולוגית. והיכולת שלך להיכנס לתוך הטל... וזה אחת הבעיות. לתוך הסיפור הטכנולוגי, הדיגיטלי, היא קשה מאוד. עכשיו אנחנו מגלים שזה לא גרס הבעיה, אז פה בדיוק הנקודה, כשאתה נותן את הגרס, את התופעות האלה, קבוצות של מעל 600 אלף איש ראינו שם, כשאתה נותן להם את זה, גם מגיעים לקוקאין. זה בדיוק הסיפור. אראל, אראל, אם בעבר, כמו שאמרנו, התמקדו בטלגראס, היום בקבוצות שמוכרים בהם את הסם המסוכן קוקאין, יש מעל ל-100 אלף. מספר קבוצות שונות שיש בהם מעל ל-100 אלף. הכל בטלגרם, נכון? מי שיכתוב עכשיו בטלגרם נמצא את זה. תכף גם אנחנו נראה את התגובה של דעתי מקוממת של המשטרה, אבל לפני כן באמת חשוב להגיד, אני לגמרי בדעה של בועז. מה שמתחיל בסופו של דבר בלגליזציה של סמים קלים נמשך עד... אם אתם תהיו גם בעד עם מחירה של אלכוהול, זה הדבר הכי נורא בעולם, אלכוהול. אני גם נגד. גם הורג, גם רוצח, גם גורם לתאונות דרכים, אבל בסדר. מסכים, מה אומרים במשטרה רק? תן לי לא להסכים. רק תגובת המשטרה, אם אפשר רגע לראות אותה כאן על המסך, מחובתנו, משטרת ישראל רואה בתופעת הסמים המסוכנים תופעה חברתית פסולה, הוא מסוכן שעלולה להביא להתנהגות פלילית. משטרת ישראל תמשיך לפעול נגד תופעת ההפצה של סמים מסוכנים והשימוש בהם, המסכנת את בריאותם של בני הנוער ושל הציבור כולו. טוב. שוב, אני חוזר ואומר, יש פער בין היכולת הסייבר של המשטרה לתפוס את, את, ה, את הכמויות הזה. אבל אין מחלוקת שאת הסיפור הזה של הקוקאין צריך לטפל בו מהיסוד. בוודאי, הכל צריך לטפל, כן. תודה, אלל. אוי אוי אוי. שלום! שלום! מה נשמע? עם המסכה זה נראה גם טוב, זה זורם. מה נשמץ? מה קורה? בסדר. מה אתה אומר, קוקאין? מה זה? כן, מה לך בתוכנית? אתה רוצה לקנות? בעיניי זה חרה. כן, אני גם לא, זה לא דבר... לא, בכלל, סמים זה חרה בעיניי. סמים זה דופק את הראש. יש כאלה שאוהבים את זה, וזה עושה להם טוב, שיהיה להם אהלן, תפדלו, תעשו מה שאתם רוצים. בגדול, אתם שומעים אותי, לא שתייה, לא סמים, לא חרה. רק טבעי. רק טבעי. 2-1, אנחנו 2-1 עליך. לא, ועשיתי, תאמין לי, בדקתי, ראיתי, שנתי פה, שם זה. אומר לך מניסיון מה שנקרא. לא נותן כלום. מניסיון. וואלה, היום אני לא נוגע בשום דבר, והחיים שלי פשוט, המוח אומר לי תודה. נקי וצלול. מה יש לכם בפטריוטים? מה אתם פותחים? פותחים. פותחים בהם סליפי ג'ו וטראמפ המלך. רוצים לראות מה קורה באמריקה, מי ינצח, מה זה. מתפללים לניצחון גדול של טראמפ. קצת נס מרגישתי, כאילו מתפללים לנס. נו מה, וכל המציאות שלנו זה לא נס. מה זה נס? התפללנו, אבל גם בבחירות הקודמות בארצות הברית, וקרה נס. אז נדבר על הדבר. אז מנדלבליט, כל הקטע הזוי שלא מגישים נגד וואלה ובזק וידיעות אחרונות, כדי לא לעכב את המשפט של ביבי, יש יותר כאילו מטרה ולסובב סביב זה מעגלים, כאילו. אמן. לא זה, וזה עובר, אף אחד לא מדבר על זה, כאילו, סבבה, אחלה, מגניב. ויש גם זוהר ארגוב. זוהר ארגוב ברמלה, הולכים לקרוא כיכר או רחוב על שמו, אז יש, אתה יודע, בעד ונגד, כאילו. אפרופו סמים. כאילו, פיקאסו לא עשה וזה, ומשה דיין לא גנב, והוא לא פה שם, וזה כאילו, כולם תיאורים, וויצמן לא עשה, כן, יש, כאילו. רק זוהר ארגוב. טוב, זה המלך. מרתק. אני בנסיעה, אני רואה את השומע את התוכנית. אני, הנסיעה שלי יותר מאוחרת. הוא שומע אותי בדרך קדימה. ינון מגל, שיהיה לכם בהצלחה בפטריוטים. תודה, תודה, תודה. תודה, אין. טוב, טוב, שלחת הביתה. בוודאי. אז יאללה, ביי. להתראות. ביי.